ככה תגיעי ממרכז ניצן אלינו. אז מעבר לכביש אנחנו רואות את מאפיית אריאל, הסופר ובנק הפועלים. אם את באה ברכב מהצד ההוא, תעשי פרסה, ולפני שאת מגיעה לכביש הראשי, תפני פה, אחרי תחנת האוטובוס הזו, ימינה לרחוב ישראל בר יהודה. מפה את ממשיכה לנסוע ישר. את תראי את בית ספר אלומים מצד שמאל שלך. אם יש חניה לידו, תחני, ואם לא, תחני בהמשך. זה בית ספר אלומים, לצידו יש מקומות חניה, ומפה את ממשיכה ללכת לכיוון הזה או לנסוע עם את ברכב עד שאת מגיעה לכיכר שטוחה. זאת הכיכר שדיברתי עליה, יש לך גם פה חניות מצד שמאל וגם בהמשך בעיכול של הרחוב, וגם פה זה אומנם רחוב אין כניסה, אבל אם את מגיעה מהצד השני אז אפשר גם פה לחנות אם את מגיעה מקריית חיים או כיכר התותח במוצקין. ופה נמצאת הכניסה לסטודיו שלנו במרכז פאי של בית ספר אלומים. את רואה חלונות הגדולים למעלה, זה הסטודיו שלנו. אז את נכנסת מהדלת הזאת, ישר איך שאת נכנסת יהיה לך קולר מצד שמאל, ופה במדרגות את עולה לקומה של למעלה, אנחנו נמצאות היחידות בקומה. זה הקיר שלנו שכל אוגוסט כל מי שמגיע למעל שנה בסטודיו רושמת את השם שלה על הקיר, וזאת דלת הכניסה של הסטודיו. והנה הסטודיו שלנו עם כל האבזור. מחוץ לסטודיו בצד ימין יש לך גם שירותים, וגם בקומה למטה, אם במקום לפנות שמאלה לסטודיו למדרגות, יש לך פה כניסה מצד ימין, שירותי נשים ומלתחות.